ריקוד זוגות, מלאת אהבה. שיר יפהפה של רובי לוי, חידוש אייל גולן. אנחנו באחיזה רגילה, פנים בכיוון ההתקדמות, בין שמאל ובת ימין. חלק ראשון, ארבעה קטעים של שמונה ספירות. מתחילים. הצידה כפיפה אל הבן. הבת עושה כפיפה לפנים, ושוב כפיפה לפנים, הבן לאחור, ואנחנו מחליפים כיוון. עכשיו כתף ימין של הבן למרכז מעגל. לאחור, לאחור, והבן מסתובב בשלושה. עוברים לקטע השני. משקל, משקל, סגירה, כתף ימין למרכז, העברת משקל, משקל, לאחור ולפנים, והבת מסתובבת לאט בשני צעדים מתחת ליד, ומסיימים פנים למרכז המעגל. קטע שלישי, כמו קטע ראשון, רק חילופי תפקיד, הפעם הבן הוא זה שיבוא אל הבת, הצידה אל הבת, הבת נכנסת פנימה, נכנסים שני סיכולים, והבת מסתובבת בשלושה. אנחנו עושים החלפת מקום בשלושה וציר, שלושה וציר, הבת אל הבן, ומסתובבת שוב שמאלה, ואנחנו עם גב למרכז, לאט, לאט, והבת מסתובבת בשלושה. כל החלק הראשון ברצף, ו... אחד ושתיים, ושלוש וארבע, וחמש ושש, והבן מסתובב. לאחור שתיים סגור, משקל, משקל, אל הבת קריאה, והבת מסתובבת. הבן פונה אל הבת, הבת נכנסת פנימה. אחת ושתיים וסיבוב נפרדים, שלושה וציר, שלושה ולאט, לאט. קטע מעבר, הבן עם גבו למרכז, פתח, סכל, צעדה תימנית, סיבוב בשלושה שהייה לצד אחד ולצד שני. עוברים אל הפזמון, כתף שמאל למרכז מעגל, עלייה, לאחור לפנים ידיים על הלב, אנחנו נותנים את אהבתנו. סיבוב בשלושה, סיכול, סיכול, כאשר אנחנו גם מסכלים את הידיים, צעדה תימנית נמתחים, ואנחנו עברת משקל מצד לצד כאשר אנחנו עם כתפיים למרכז. אנחנו נפרדים בשלושה ציר וחוזרים בשלושה. אחת, שתיים, שלוש. אותו דבר, עכשיו הבת תיכנס פנימה. עלה ושתיים, סיכול לתת את האהבה. סיבוב בשלושה, חוזרים בשלושה. אחת, שתיים, שלוש. סיום, פתח, סכל. צעדה תימנית, הבת מסתובבת. צעדת פסו דובלה, ואנחנו שוב עם המעבר לסיום. פתח, סכל, צעדה תימנית ראשונה, סיבוב ראשון, אחיזה רגילה, לתחילת הריקוד, מלאת אהבה. סוף הריקוד, בפעם השנייה, אנחנו שמים כך, פתח, סכל, צעדה תימנית, הבת מסתובבת, אנחנו אוחזים את הידיים לידי כריכה, צעדה תימנית ואז משקל, משקל. מלאת אהבה. תודה למיכל. רק פתחי את ליבך, אם תרצי לחייך, ואבוא עד אלייך. להרגיש מקרוב, ואותך לאהוב, עד אחרון הימים. כשאת כאן בסביבה, ניצוצות אהבה, מאירים את עיניי. וקולך הנעים, כשירת מלאכים, מהדהד מאוזניי. את פוסעת אליי, מביאה לי מרגוע ושמחה לחיי. בליבי את שוכנת נצורה לעולם, כי אותי את בוחרת להיות אהובך מכולם. רק תתני לי סימן, והגיע בזמן לנשק דמעותייך, שזונגות משמחה בדקות של ברכה שאותך הקדש. ואיתך
אני רב בדמיון מטורף בלילות של ירח שם ירקוד בשתיקה את מחול התשוקה שבוער לי בגוף פוסעת אליי מביאה לי מרגוע ושמחה לחיי בליבי את שוכנת נצורה לעולם כי אותי את בוחרת להיות אהובך מכולם